קשטוק, הפודקאסט של קבוצת תמורה שיעשה לכם סדר בכסף, מהבסיס הכלכלי ועד החופש הפיננסי. שלום וברוכים הבאים לקשטוק, הפודקאסט החדש שלנו מבית קבוצת תמורה. וזה הולך להיות פודקאסט סופר מעניין ששווה לכם להתחיל לעקוב אחריו, אבל רגע לפני בואו נסביר מה אנחנו עושים פה. אז שלום, נעים מאוד, אני זיו חיימוביץ'. אני מנהל הפרסום והשיווק של קבוצת תמורה, ואיתי ליאור פרי, מנהל תחום פיננסים והשקעות בתמורה. אהלן ליאור. זיו. מה שלומך? בסדר גמור. מתרגשים? מתרגשים, פעם ראשונה. פעם ראשונה, זה מרגש. אנחנו מתחילים פה סשן ארוך, שהמטרה שלנו, אני אומר את זה למאזינים וגם לנו, המטרה שלנו זה להנגיש את כל עולם הכלכלה והכסף, בהמשך גם ההשקעות, כדי שאנשים שלא יודעים מה זה בכלל, יתחילו להבין על מה מדובר, שזה לא יעבור להם מעל הראש. אנחנו הולכים לעשות פה סשן ארוך וטוב ואיכותי, שאגב גם החלטנו בינינו, אני כבר אומר את זה גם למאזינים, שגם פרקים יעמדו בעינם, זאת אומרת אם אתם מוצאים את עצמכם על דברים שאתם כבר יודעים, ובא לכם לשמוע דברים אחרים, תוכלו להיכנס בהמשך לכל פרק כשלעצמו, אנחנו אמנם בפרק הראשון, אבל אנחנו כבר יודעים מה יהיה בהמשך, והרעיון הוא באמת להצליל אתכם, איזו מילה יפה זאת להצליל אתכם מההתחלה ועד הסוף, והיום אנחנו בפרק הראשון, ואנחנו נתחיל מהבסיס של הבסיס של הבסיס, על מהו כסף, מה זה כסף, למה בכלל צריך להתעסק בעניין הזה של כסף, איך נראה דולר, למה החליטו דולר, את הכל, בהכל אנחנו ניגע, עוד לפני המילים הגדולות, ואנחנו ניגע גם במילים הגדולות ונפרק אותם, כי אנחנו רוצים שאנשים לא יפחדו מהמילים הגדולות, כי בסוף מדברים להם מעל הראש, על בוא נתחיל ממש מהבסיס, על מה זה בכלל כסף, ליאור. האם אני, לדוגמה, בוא תספר לי מה היה לפני הכסף, איך אנשים שכרו בדברים. אז קודם כל, כסף זה משתנה בהתאם לתקופה, ההגדרה שלו. אם אנחנו הולכים לעת העתיקה, אז למעשה הכסף הוא המקום שבו היית עושה את החליפין, אוקיי? היית בעבר משתמש בסחורות, ועכשיו בעצם אתה משתמש באיזשהו כלי שמאפשר לך לעשות שיטת חליפין יותר יעילה. אוקיי, אז זה עזר מאוד בנושא של החליפין. בוא נדבר רגע, תן לי דוגמה על החליפין, לדוגמה על מה היה באמת. אם אתה רוצה, יש לך עגבנייה ואתה רוצה להמיר את זה לביצה, או אם אתה פרה ואתה רוצה לקנות חיטה, אז אתה בעצם צריך להחליף סחורות. ומה היה החיסרון בזה שבעקבות זה? החיסרון זה אם אני בא עכשיו עם עגבנייה, ואתה לא רוצה עגבנייה. אני רוצה את הביצה, אבל אתה לא רוצה. אם אני לוקח את הסחורה, ואני צריך עכשיו לשמור אותה, מה אני עושה איתה? אולי רציתי לקנות אותה לפרק זמן מסוים, ואני תקוע עם זה. נכון שהיה תהליך השימור, אבל עדיין זה הגביל אותי. אז הנושא הזה של להחזיק סחורה, הבלאי של סחורה, או הביקוש וההיצע שהוא לא תמיד שווה, אז הוא יקשה בעצם על המערכת של המסחר. אוקיי. ואז למעשה, השתמשו בכסף ככלי, אבל הכסף הוא לא היה רק ככלי למסחר, יעיל, אלא גם הוא היה כלי משקל. השתמשו בו גם ככלי משקל, אנחנו נראה את זה בהמשך שהוא היה משקל, וככלי הגירה. זה בתקופה של העת העתיקה. אם אני מסתכל בתקופה העכשווית, אז מעשה הכסף הוא כלי שיש לו ערך מסוים, אבל הוא מקבל את התוקף על ידי הציבור לאמונה במערכת השלטון והמערכת הבנקאית. אוקיי, אז בזה אנחנו באמת ניגע בהמשך. בוא, אז זרקת פה על העניין שהוא היה משקל, והוא היה עניין גם של, אני אוסיף של כבוד, או של איזה פוזיציה. תן לנו על זה רגע בריף, כדי שנבין על מה מדובר, כי אז אמרנו, עגבנייה אל מול בננות, הוא לא רוצה עגבנייה, הוא רצה לשמור בכלל את העגבניות לחורף, ועכשיו קיץ, הוא לא יכל, היו לו אסמים, עניינים, אז הבנו שצריך פה לעבור מעניין של סחר חליפין, בוא נקרא לילד בשמו, סחר חליפין פשוט, בסיסי ביותר, למצב שאנחנו מתעסקים במטבע, או באיזה כלי, שיש לו ערך, קבוע או לא קבוע, אני מדבר על זה עוד רגע, כי יש לזה המון השפעות על איך הגענו בכלל למצב שם ב-2025, אנחנו מדברים במושגים שאנחנו מדברים, אבל בואו נחזור באמת לעת הקדומה, כשאני אומר לעת הקדומה, אני אפילו מדבר על המאה ה-18, לא ממש, זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על 400 לספירה, או אפילו לפני ספירה, אנחנו מדברים על המאה ה-18, סוג של 1700, 1800, מה היה שם, ומה זה אמר על אותם עולמות, או ממלכות, לדוגמה עם האימפריה העות'מאנית, וכדומה. באותה תקופה למעשה היה את המטבעות, זה היה השימוש שהיה בתקופה הזו, אנחנו יודעים שהיה את הסחר בהתחלה, אחרי זה עבר למטבעות, ואחרי זה עבר לניירות עם ערך מסוים, אבל בגדול היה את המטבעות, היה את המטבע הכסף, מטבע הזהב, הם היו המרכזיים, היה גם נחושת, ואלה היו המטבעות שהשתמשו בהם, זאת אומרת באותה תקופה, כי למעשה היה ערך לתוך החומר הזה שהוא מטבע. עכשיו,
היו גם סמלים, זה כזה אמירת ביניים, זה לא מאוד מאוד חשוב בשביל להבין על כסף, אבל זה קצת שנדבר היסטוריה, היו סמלים על מטבעות, אנחנו מוצאים את זה אגב היום, אנשים שהם חוקרי עבר, ועושים חפירות, מוצאים כל מיני מטבעות מפעם, עם הורדוס ועם אנטיוכוס, אני זורק סתם שמות שהיו מוטבעים על המטבעות, מה זה אמר, מה זה עשה לאותו מטבע, מה זה אמר כלפי אותה יחידת משקל, ואיך בכלל ידעו כמה כל דבר שווה, אם ידענו לדוגמה שהיה לנו כסף, זהב, נחושת, אז מה היה העניין עם המשקל? אז הסימנים על המטבעות היו לא רק לשליטים, אלא גם אפילו חיות, וגם אלים, זאת אומרת, זה לא היה רק שליטים, אבל בגדול שזה היה בתקופת השליטים, אז זה בעצם אני פה, אני נוכח, אני שולט, אני נותן את הערבות למעשה על המטבע הזה, למרות ששוב, המשקל שלו והחומר שלו הוא היה הערך שלו, אבל עדיין הוא נתן את הביטחון, מעבר לזה, זיופים. היה קשה לזייף כשהיה לך משהו שהוא מוטבע, והוא ברור שיש שליט כרגע שנמצא. ולהפיץ, לא היה את העיתונים, לא היה אינסטגרם, איך אני יודע מי השליט, מי זה ששולט כרגע, זה היה דרך להפיץ את השלטון בתוך הממלכה שלך. אוקיי, תראה, בסוף אני רגע אורז את זה, כי אני רוצה שנתחיל לצלול לדברים הבאמת עמוקים ומעניינים, כי יש לנו פה גם פיסות היסטוריה מאוד מאוד מעניינות. אגב, אני אגיד את זה כאמירת צד, התפקיד שלי הוא בעיקר לשאול את השאלות, אני לא איש פיננסים, אני מאוד אוהב פיננסים וכלכלה, וגם אני אזרוק לכם פה פיסות היסטוריה. אמרת פה שני דברים מרכזיים, שבעקבותם אנחנו נצלול, קחו את זה קדימה לאורך כל מה שאנחנו הולכים לדבר עליו, מפה ואילך. דיברנו פה גם על ערבות ואמון, כי אנחנו הולכים לגעת בזה עוד רגע לעומק, ודבר שני, על משקל. אז משקל, ידענו להגיד שזה אל מול מה העלות שלו, של משקל זהב, או משקל כסף, או משקל נחושת, או מה שזה יהיה, אותה מתכת, ואז ידענו להגיד כמה זה שווה, זאת אומרת 2 גרם זהב, אל מול 10 גרם כסף וכדומה, אבל הייתה לנו בעיה שם. והבעיה הייתה, שתקן אותי אם אני טועה, שלא היה שוויון. זאת אומרת, ידענו להגיד מה קורה לדוגמה באימפריה העות'מאנית, אבל מספיק שהלכת למקום אחר, זה לא היה באותו הגובה, נקרא לזה. מה זה אומר? תראה, קודם כל, כוחות הביקוש וההיצע הם הכוחות שקובעים בעצם את המחירים. כשיש לך מעט מסחורה מסוימת, אז המחיר שלה יעלה, וכשיש הרבה מסחורה מסוימת, אז המחיר ירד. אז בעיקרון, בכל מקום היצע וביקוש הוא יקבע את המחיר, אבל מעבר לזה, המטבעות הם די היו זהים מבחינת החומר, וגם הגדלים, אוקיי? היו כתרים יחסית דומים, תלוי בתקופה, היו תקופות שלמעשה במאה הרביעית והחמישית לספירה, המטבעות היו קטנים, אחרי זה במאה ה-15 המטבעות היו מאוד דומים למטבעות שלהם מבחינת הגודל שלהם, אוקיי? היו תקופות שבהם המטבעות היו מאוד מאוד ברורים, בגודל, בקוטר, במשקל, בעובי, והיו תקופות שלא, היית רואה את זה משהו לא ברור, היו אותם מטבעות, אבל בצורות קצת שונות, בגדלים קצת שונים, וגם משקל קצת שונה, היה פחות אחידות. אז בסוף, אין משהו שהוא קבוע. בכל מקום יהיה את ההיצע וביקוש, בכל מקום יהיה את השפה שהיא קצת אחרת, אבל השיח הוא אותו שיח. אוקיי, אז ברגע שאנחנו מבינים שהשיח אותו שיח, ואנשים בסוף היו צריכים, בואו שנייה נדבר רגע על החיים שלנו כולנו. בסוף אני צריך, בשביל המחיה שלי, אני אקח את עצמי אפילו לחיים מאוד מאוד פשוטים, לא לשנות ה-2020 חיים מאוד מאוד פשוטים, מה אני צריך? שיהיה לי בית, בניתי לעצמי חומרים, בניתי לעצמי אפילו מחמר או מאבנים, שנניח אין סחירות או מה שזה יהיה, אני צריך לשלם רק מס לשליט, אני רוצה לקנות לעצמי סחורות כדי לחיות, אני אפילו מדבר על חינוך, כי אני מדבר על לא היה את התקופה, זאת אומרת, נערה שהיו מגיעים לגיל מאוד צעיר, היו יוצאים לשוק העבודה כבר מגיל מאוד צעיר, וחיים, גם תקופת החיים הייתה די קצרה לעומת היום, חיים 30, 40 שנה, עושים אפצ'י וזה נגמר, תרתי משמע, עושים אפצ'י וזה נגמר, אבל אז ברגע שהבנו את עניין סחר החליפין, כי אני צריך, זאת אומרת, בסוף, גם אם אני מחר יצרן של חיטה, יצרן של בננות, אני לא יכול לחיות רק מחיטה ובננות, ואני צריך להתחיל לסחור במה שיש לי בשביל לקבל את זה, ואז בהתחלה, אני עושה רגע בריף כדי שנוכל להתקדם קדימה, היינו עושים את זה כשאני לוקח קילו חיטה, ואני הולך לשוק, ואני סוחר בו, אני מביא למישהו קילו חיטה, ואני מקבל ממנו חצי קילו, לא יודע, תפוחים, ועוד 200 גרם עוף. ואז ככה הייתי עושה את סחר החליפין, אממה, באמת הגענו לשתי בעיות. הדבר הראשון הוא, לא כולם צריכים את מה שיש לי, לא כולם רוצים את מה שיש לי, ואז השווי של זה הולך ומשתנה. זאת אומרת, השווי הוא שווי לא קבוע, כי יכול להיות שאחד מאוד מאוד רוצה חיטה, אז העלות של זה תהיה
200 קילו עגבניות, והאחר לא רוצה חיטה ואני אקבל עגבניה. לא, זה עניין גם של היצע וביקוש, כי בסוף יכול להיות שאני מאוד רוצה חיטה, אבל אם אין מספיק בשוק, אז המחיר יעלה, ואם יש הרבה, אז המחיר ירד. אז באמת הלכת לדבר השני, שזה באמת ההיצע והביקוש, שהוא הולך ומשתנה בהתאם לתקופה. אגב, אנחנו חיים את זה עד היום, אבל בגלל שלא היה לי מטבע או משהו שהוא קבוע ואחיד, אז זה הלך והשתנה פר אדם. זאת אומרת, אדם יכל שמה שיהיה לו יהיה שווה כלום ושום דבר, ויום למחרת יהיה שווה המון ויותר מדי. ואז הגיע, ואני רגע לוקח אותנו fast forward, קדימה, ל-1870. תחילתו של תקן הזהב. תחילתו של תקן הזהב, אני רגע אתן איזה בריף היסטורי. תקן הזהב זה תקן שהתחיל ב-1870 בבריטניה. בריטניה אז הייתה המעצמה הכלכלית הגדולה בעולם, did you believe? אני אומר את זה כי אנחנו ניגע בהמשך על הברקזיט ועל מרגרט תאצ'ר, ואני עושה פה name dropping, אבל אנחנו ניגע בזה בהמשך למי שעוד לא מכיר ואולי מכיר וירצה עוד קצת שנעמיק על זה. אבל באמת ב-1870 בריטניה הייתה המעצמה הכלכלית הגדולה בעולם רגע לפני המהפכה התעשייתית, והיא החליטה שהיא מעבירה את עצמה לתקן הזהב. אז רגע, לפני שאני אתן בריף היסטורי למה קרה לתקן הזהב ואיך זה עובר, תן לנו רגע בכמה מילים מהו תקן הזהב ומה זה עשה לכלכלה העולמית, כדי שנוכל להבין איפה אנחנו היום. ואני רגע אשאל שאלה על הקהל, למי שמאזין, האם אתם חושבים שאנחנו חיים היום בתקן הזהב, או מה זה אומר תקן הזהב? אז רגע, לפני שליאור עונה, קחו לעצמכם איזה רגע, ועכשיו ליאור תגיד לנו מהו תקן הזהב, מה היה איתו? ואז אני גם אתן רגע סקירה היסטורית לבאמת מה קרה ואיפה אנחנו היום. אוקיי, אז תקן הזהב זה בעצם הדרך שלנו להשתמש בשטרות, אבל הן צריכות להיות מגובות במשהו, כי לפני כן היה מטבעות שזה היה זהב או כסף. עכשיו יש שטר שהוא רק נייר, אבל הוא צריך להיות מגובה במשהו. אז למעשה תקן הזהב אמר שאותו נייר, יש כנגדו זהב. אוקיי? אז היית יכול להמיר את הנייר הזה בזהב, היית בא והיית מקבל זהב כנגד הנייר הזה. וזה למעשה תקן הזהב. התקן הזה, הוא היה באמת, כמו שאמרת, מ-1870, והוא נמשך עד מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה, הוא הוקפא. הסיבה שהוא הוקפא זה בגלל ההוצאות המאוד מאוד גדולות של המלחמה, ולא הייתה ערובה לזהב, לא הייתה כמות זהב כנגד הכסף שרצו לבזבז, אז הקפיאו את התקן. אז היה את מלחמת העולם הראשונה שזה היה בהקפאה, אחרי זה שנות ה-20, כמובן המשבר הגדול ב-29, לאחר מכן מלחמת העולם השנייה שהייתה מ-39 עד 45, ורק ב-45 תקן הזהב חזר, אבל הוא חזר בפורמט אחר, הוא היה מוצמד אך ורק לדולר. זאת אומרת, רק הדולר החלת להמיר אותו למעשה לזהב, כל דבר אחר לא, ואז זה נמשך עד שנות ה-70, שכבר נכנסה מלחמת וייטנאם, שגם באותו מקום היה הוצאות מאוד מאוד גדולות, והיה קושי למעשה לתת את הערובה לכמות הזהב, התחילו גם לצרוך יותר את הזהב, לבקש את הזהב, הרזרבות התדרדלו, ואז נדרשו בעצם לשנות את התקן הזה, ואז להפוך מלמעשה מערכת שתומכת או נתמכת על איזשהו חומר מסוים, אלא מערכת שנתמכת באמון, בשלטון, בבנק. אז באמת עשית רגע בריף על תקן הזהב, אני שנייה רוצה להעמיק ולתת בזה עוד קצת נתונים ספציפיים, אמרתי, התפקיד שלי זה גם לשזור פה עוד היסטוריה. תראו, מה שאליאור אמר פה, זה אמירה נורא נורא מעניינת שקרתה, ואנחנו צריכים להבין מה זה אומר עלינו. בסוף, עד אז, אנשים שהיה להם מטבעות, הם בהכרח היו מטבעות, לא היו שטרות, צריך להבין את זה. השטר זה משהו שהוא יחסית חדש, אנחנו מדברים על בערך 150 שנים, אולי טיפה יותר, אל תתפסו אותי על הנקודה, אבל בשטר, בסוף, כמה פעמים תחשבו על זה, אין לו באמת ערך, זה נייר. זה נייר אולי קצת יותר מיוחד, אולי קצת פחות מיוחד, ומה שאני מטביע עליו זה השווי שלו. עכשיו, במחשבה של 150 אחורה זה פורץ דרך, ונשמע כמו משהו שהוא משוגע לחלוטין. מה זאת אומרת? אתה תביא לי נייר ותגיד לי כמה הוא שווה? ואז באמת ב-1870 באה בריטניה הגדולה, ה-Great Britain של אותה תקופה, ואמרה, רגע, אי אפשר יותר ללכת עם מטבע שלו, מטבע שלך, כסף לא שווה לזהב, נחושת בוודאי לא שווה לכסף, בוודאי שלא שווה לזהב, אנחנו נשים את הכל בהתאם לזהב. יהיו לנו עונקיות זהב, כל מדינה תחזיק בכמות מסוימת של זהב כפי שיש לה, ובהתאמה לזה אנחנו נדפיס שטרות שיהיו שוות לזהב עצמו. ואז אני אתן לדוגמה, כל מדינה הגדירה כמה שטרות שלה שווה זהב, כמו לדוגמה שדולר אחד יהיה שווה 10 גרם זהב, ולירה, נניח, הייתה שווה 5 גרם זהב, אז זה בסוף אומר ששני לירה שווים דולר אחד. אם רגע התקשתם עם המספרים. אמרות. כן, אז זה רגע המרה בסיסית, כי אם אמרתי שדולר אחד באמת שווה 10, ולירה אחת שווה 5, אז אם אני רוצה דולר בסוף, אני אצטרך להביא שני לירות אל מול הדולר. אבל כמו שליאור אמר, הכל צריך להיות מגובה בזהב אמיתי.
בתכלס. עכשיו, מה החיסרון בדבר הזה? מה החיסרון בזה, ליאור? המלאי. המלאי? בדיוק. עכשיו, מה קרה לכלכלה? ואנחנו צריכים להבין למה זה היה אירוע דרמטי, שעד היום אנחנו ממש חיים לפיו. תקן הזהב הוא אירוע מאוד מאוד דרמטי בשביל להבין איך הכלכלה עובדת. הכלכלה באותה תקופה לא הייתה גלובלית כמו שהיא היום. עכשיו, אנחנו לדוגמה רואים היום שכל בעל עסק שפותח את העסק, דבר ראשון מה הוא עושה? פותח אינסטגרם. למה? כי הוא רוצה לגעת בכולם. הוא רוצה לגעת בכולם, זה הדבר הראשון שהוא עושה. הוא עושה לוגו והוא פותח אינסטגרם. למה? כי הוא מבין שבעבר, אם אני אפילו חוזר לשנות ה-70, בשביל לפרסם, הוא צריך לפרסם בעיתונים, או בטלוויזיה, זה עלה המון כסף, אבל מעבר לזה, אם הוא רוצה לגעת בהמון, אז הוא עשה את זה, ומקולות לא היו צריכות לעשות את זה. למה? כי הוא מספיק שיוצא לרחוב, הוא צועק, יש לי ביצים ויש לי חלב, ואנשים היו באים. היום העולם הוא הרבה יותר גלובלי, וצריך להבין מאיפה זה התחיל. אז באמת זה פתח עולם שלם של סחר חליפין עולמי, בהתאם לתקן הזהב. ואז באמת הגיעה מלחמת העולם הראשונה. ומה קורה לכלכלה במלחמה למדינה, אנחנו חיים את זה גם היום, כלכלה נכנסת למצב שבה היא צריכה להתחיל לייצר יותר כסף. מה לעשות? אנחנו צריכים חיילים, יש לנו הספקה, צריך להבין גם שמלחמת העולם הראשונה, ואולי גם קצת לפני, צבאות צרפת ובריטניה הלכו רחוק. אנחנו צריכים להבין שיש לנו פה שינוע של כלי מלחמה ושל תחמושת ושל מזון, ולהחזיק חיילים המון. מחוץ לדבר הזה, אגב, במלחמת העולם הראשונה, סתם שתכירו, עוד לא היה את העניין של לשלם לאלמנות וליתומים, זה היה במלחמת העולם השנייה, אנחנו נדבר על זה, בסוף מלחמת העולם הראשונה, אנחנו נדבר על זה, על מה קרה עם האומות הגדולות אל מול גרמניה, ומה זה גרם אגב בגרמניה, כשנדבר בפרק הבא על אינפלציה ודיפלציה, פרק סופר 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 מעניין, ואז באמת הגיעה מלחמת העולם הראשונה, ואנשים הקפיאו את תקן הזהב, למרות שכולם הצטרפו, ארצות הברית הצטרפה, וגרמניה הצטרפה, וצרפת הצטרפה, כל הגדולות, מה נקרא הטופ 5, טופ 4, ובאמת הם עצרו את זה. הם עצרו את זה כי הם הבינו שאנחנו, אין לנו מספיק רזרבות. אין גיבוי. אז מה הם התחילו לעשות? התחילו להדפיס שטרות, זה התחיל ליצור אינפלציה, אנחנו עוד לא נסביר מה זה, רק בשתי מילים, הם פשוט התחילו ליצור, יש לנו הרבה יותר שטרות ברחוב, השווי של השטר הולך ויורד, כי הגיבוי, אז הם פשוט הקפיאו את הגיבוי, אבל השווי הלך וקטן, אנחנו נדבר על זה בשיעור אינפלציה, בשיעור, אני כבר נכנסתי לאקדמיה. פרק אינפלציה. כן, בפרק על אינפלציה, דיפלציה ובכלל, וסטגפלציה, למדתי. ואז באמת הגיע השפל הגדול. אנחנו לא נצלול על השפל הגדול, אתה רוצה רגע לתת כמה מילים על השפל הגדול, ואני גם אעמיק עוד קצת? השפל הגדול זה סוג של בועת מניות. בסופו של דבר, היה ביקוש מאוד מאוד גדול למניות. הייתה תקופה אבל מעבר לזה לא היה שום דבר מאחורה. אז היה קריסה של המניות, זה בעצם הביא לדיפולט ענק של הבנקים. כמעט כל הבנקים פשטו את הרגל, ושאין לך את האמון, אז אנשים באו למשוך את הכסף, ובמילא הבנקים לא מחזיקים את הכסף, יש רזרבות מאוד מאוד קטנות של כסף, אז אתה בא למשוך את הכסף מהבנק, אתה מכניס אותו לדיפולט. ואז הדבר הזה של ירידת מניות, הביא למשיכת כספים, כניסה של בנקאות, וכל הבנקאות קרסה, כל השוק קרס לחלוטין. אז זה ממש מה שקרה, כי אנחנו מדברים על סוף מלחמת העולם הראשונה, אמרנו שהייתה הקפאה של תקן הזהב, ואז כאילו לא די בכך ב-1929, קוראים לזה יום חמישי השחור, 24 לאוקטובר 1929, הבורסה האמריקאית קורסת. ביום אחד היא קורסת, ועד 1933, המספר המדויק הוא ששליש מהבנקים בארצות הברית קרסו, זה מספר שקשה להבין, זאת אומרת, כל החסכונות של אנשים פשוט עבדו. אנחנו נדבר על כמה בנק יכול להחזיק אל מול כמה הוא נותן לכם, זה נדבר בפרקים הבאים, וזה יצר חוסר אמון. ותשימו לב שאנחנו חוזרים על המילה הזאת, אמון, פעם אחר פעם אחר פעם, זה עכשיו, תחשבו לעצמכם מה זה אומר, האמון הזה. הרי אנחנו כל הזמן אומרים אמון, אמון, אמון. אתה אומר, מה זה קשור? כסף. מה הקשר? כסף זה דבר מוחשי, כסף זה דבר מעשי. מה הקשר בין זה לבין אמון? אנחנו עוד שנייה נבין איזה חשיבות גדולה יש לאמון. ואז הגיע ה-New Deal של רוזוולט ב-1933, אני רגע צולל באמת באותיות הקטנות, קצת היסטוריה, כדי לחבר אותנו באמת למה שקרה. ה-New Deal זו הייתה תוכנית של ארצות הברית להיחלץ מהשפל הגדול. עכשיו, צריך רק להבין כמה הגלובליות, אנחנו מדברים על 100 שנים אחורה, היא רלוונטית, וצריך להבין את זה גם אז. כשארצות הברית קרסה ב-1929 מהשפל הגדול, הייתה השפעה דרמטית על כל העולם.
כל העולם מושפע מזה, וזה משהו שהוא היה סופר סופר דרמטי, ולכן הניו דיל של רוזוולט הוא היה מאוד מאוד רציני וענייני, ואז הוא התחיל מדיניות שקוראים לה מדיניות מוניטרית. אז התקלתי אותך רגע, כי לא כתבנו את זה לפני, תן לנו בכמה מילים, ליאור, מה זה אומר מדיניות מוניטרית? אנחנו מכירים את העולם של מדיניות מוניטרית ומדיניות פיסקלית. מדיניות מוניטרית היא מתמקדת בריבית, והדפסה של כסף. זאת אומרת, אתה מנהל את הכלכלה ואת כוחות הכלכלה על ידי הריבית. בסופו של דבר, כשאתה מגדיל את הריבית, אתה גורם לחיסכון, וכשאתה מקטין את הריבית, אתה גורם לצמיחה. אז אתה מנהל את הכלכלה דרך המדיניות המוניטרית. אם אתה מדפיס כסף, אתה מגדיל את המלאי, ואז אתה מייצר אינפלציה, ואם אתה לא מדפיס כסף, אתה עושה בדיוק פעולה הפוכה. זה המוניטרית. בדרך כלל הפעילות המוניטרית נשלטת על ידי הבנק המרכזי, בעוד שהפיסקלית על ידי הממשלה. מעולה, אז בסוף כשאני בא ואני רגע ניקח ונארוז את מה שאמרת, כי יש פה הרבה מילים שאולי אנשים עוד לא מבינים, אתם תבינו את זה בפרקים הבאים, לא שיעורים, פרקים, בפרקים הבאים, בסוף מדיניות מוניטרית זה בא ואומר שהבנק המרכזי, אגב עד 1933 לא היה בנק מרכזי, הפד האמריקאי הוקם בעקבות השפל הגדול, אז באמת מתוך הדבר הזה, מדיניות מוניטרית זה אומר, איך אני אגיד את זה במילים פשוטות, זה אומר השפעה ושליטה ויכולת ניתוב של הבנק המרכזי בכלכלה של אותה המדינה, כדי באמת למנוע או לנתב קריסות, כן, כאלו ואחרות. אגב, בעקבות זה גם יש המון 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 התמודדות, כל פעם שעולה איזה אירוע, אז כולם נזכרים בשפל הגדול, ואוטומטי כולם מדברים על השפל הגדול. הוא שולט על תנועת הכסף. אז הוא באמת, על ידי ריביות ועל ידי מיסים, זה אחד הדברים שהוא באמת... לא, אבל מיסים זה דווקא פיסקלי, זה של הממשלה. המוניטרי זה של הבנק, הוא למעשה בעלת הורדת הריבית או הדפסת כסף, הוא מניע את השוק, אז רואה של הממשלה היא בעצם תקבע את ההוצאות, את ההכנסות, זה החלק של הממשלה, את הצמיחה. אז אנחנו אגב, כנראה שנקדיש לזה באמת פרק שלם כדי להבין את החלוקה, אבל רגע צריך להבין אגב, שאתם שומעים את זה עכשיו בחדשות, על נגיד בנק ישראל, לה הוריד את הריבית או הקפיא את זה, אנחנו היום בזמן שאנחנו... הוא כרגע מסרק בלהוריד את הריבית, היינו ב-4.75, הוא הוריד 4.5, והוא כרגע לא מרגיש בנוח עם כל ההוצאות של הממשלה והגדלת החוב הלאומי, כשכרגע זה הזמן הנכון להמשיך להוריד את הריבית. זאת אומרת, יש פה בעיה של פחד מאינפלציה. זה הפחד. האירוע המשמעותי זה האינפלציה, וכרגע הוא לא מרגיש בנוח להוריד את הריבית, והוא לא יוריד את הריבית. וגם בארצות הברית, אגב, תקועים על 4.5%. שגם שם טראמפ מרים הרבה גבות כנגד הדבר הזה. זה המצב בעולם כרגע, הריבית היא גבוהה. אז שוב, אני רגע רוצה להרגיע את הצופים, אנחנו לא צוללים לזה עדיין, כי זה הרבה מילים גדולות, אבל יש פה, זאת אומרת, השליטה על התנועה של הכסף היא על ידי הריבית, על ידי הבנק המרכזי, אז באמת ב-1933 זה היה הניו דיל של רוזוולט, ואז הגיע מה שהציל את העולם, זה נשמע הזוי שאני אומר את זה, אבל זה הציל את העולם מבחינה כלכלית, וזה מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה יצרה המון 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 מקומות תעסוקה. שוב, מלחמה מייצרת המון הוצאות, אבל היא גם מייצרת המון המון מקומות תעסוקה במפעלים לתחמושת ולמזון, וחיילים יצאו מהבית לשנים, אני מדבר בכל כל מדינות הברית, או גרמניה אפילו, וזה באמת... כל העולם, מלחמת עולם, כן. וזה באמת הציל את העולם, ברמה הכלכלית, זה נשמע הזוי שאני אומר את זה, אבל זה הציל את העולם ברמה הכלכלית, ואז באמת ב-1944, רגע אחרי, היה לנו את הסכם ברטון ווטס, שהוא גרם לדבר אחד שאמרת אותו, הוא אמר, אין יותר תקן זהב לכל מדינה. אנחנו עושים את זה רק על פי מדינה אחת, ואנחנו עושים תקן זהב רק לדולר, ואתם תעשו את השוואת מטבעות אל מול הדולר. זאת אומרת, היה רק מטבע אחד, לא כמו שאמרתי בהתחלה, לירה שווה ככה וככה זהב, דולר שווה ככה וככה זהב, ואז לירה שווה לדולר. אלא אמרנו רק דולר שווה לזהב, וככה זה היה באמת עד 1971, תקשיבו טוב למה אני אומר, זה 100 שנים של משחק סביב תקן הזהב, 100 שנים, זה המון, אנחנו באותה תקופה זה 3 דורות, 3 דורות, ובסוף הגיע ב-1971 הנשיא ניקסון, של ארצות הברית, שימו לב שזה תמיד ארצות הברית, תמיד היא קובעת את הכלכלה עד היום, המעצמה הגדולה ביותר, והוא סגר סופית, והפך, תקשיבו טוב, כי עכשיו אנחנו הולכים לצלול על זה, והפך את זה למדיניות של אמון, ולאמון הזה אנחנו עד היום קוראים כסף פיאט. לא הרכב, כסף פיאט. אז ליאור, מיקרופון שלך, מהו כסף פיאט? מה זה מדיניות האמון הזאת, ולמה זה כל כך דרמטי גם היום? קודם כל, פיאט בלטינית זה ויהי כן. ויהי כן? ויהי כן. כן. זאת אומרת, ויהי כן, אנחנו מעכשיו מסיימים עם התקופה הזאת של הזהב, ואנחנו עכשיו עוברים לשיטה חדשה. אז השיטה היא שיטה של אמון. בסוף אתה צריך
כמו שאמרנו, להאמין במערכת הבנקאות ומערכת השלטון. אתה צריך יציבות שלטונית, אתה צריך מערכת בנקאית יציבה, אתה צריך ממשלה יציבה, כי בסופו של דבר זה מה שיקבע את זה, שאתה תרגיש שאתה מחזיק את הנייר ביד, ויש לו ערך. ניתן את הדוגמה של 2023, המהפכה המשטרית. שים לב מה קרה בתחילת 2023. הרבה מאוד אנשים פנו להעביר למעשה כסף לדולר. איך הם עשו את זה? הם לא קנו את הדולר, הם פשוט העבירו את ההשקעות לדולר. אז הייתה דרישה מאוד מאוד גדולה לנכסים בחול, בצורה משמעותית. ומה ראית לגבי השקל דולר? הדולר התחזק מול השקל. זה הבעת אי אמון של האזרחים בממשל. זה בדיוק על זה אנחנו מדברים. יש נייר, יש אמון, הוא נשמר האמון הזה. ברגע שהאמון מופר, הדולר התחזק, ויציאת כספים החוצה. זאת אומרת, האמון הזה הוא מאוד מאוד שברירי, כי, אתה יודע, אפילו היום שאנחנו מחזיקים דוגמה כרטיסי אשראי, אוקיי? אתה מעביר את הכרטיסי אשראי, אתה באמת בודק בסוף החודש כמה יצא, והאם העסקאות היו... אני מניח שרוב האנשים לא עושים את זה, למה? כי יש להם אמון, יש להם אמון במערכת הבנקאית, עזוב את המערכת הבנקאית המרכזית שלנו, המערכת הבנקאית, יש להם אמון. אז האמון הזה הוא זה שמאפשר את הכוח והתנועה של חברה מודרנית. אם האמון הזה נשבר, אז למעשה אין ערך יותר למטבע, או שהמטבע נחלש מאוד. אתה יכול לראות את זה במדינות, שהיה בארגנטינה, היה את זה ביוון, במדינות שלמעשה האמון נשבר, וגם דרך אגב בטורקיה היום. אתה רואה את זה, מה קרה בטורקיה? איך המטבע נשחק משמעותית לאורך הרבה מאוד שנים, אוקיי? אז הלירה הטורקית היא כבר לא אותה לירה, מערכת האמון נשברה שם. אז זה דבר מאוד מאוד נזיל, ואנשים לא שמים לב אליו. הם לא שמים לב למשמעויות האלה. ובאמת ראינו את זה פעם ב-23, את המשמעויות של הבעת אי אמון במדינה. אגב, אם אני רגע מחבר את זה לסיפור על השפל הגדול, מה שקרה ב-1929, כי יש לנו עוד זמן, אז אני מנצל רגע את הזמן לפרק. אגב, אני אגיד לכם כאמירת צד, הרעיון שלנו זה לא לעשות פרקים ארוכים, לארוז אותם קצר, שיהיה לכם מדויק, 20, 30, עד 40 דקות, לא יותר, כדי שיהיה לכם נעים ונחמד, גם אם תשים את זה פי 1.5. יכול לעשות חשבון על כמה זה רץ מהר. אבל אם אני רגע מחבר את מה שאמרנו על האמון, ל-1929, אני אתן נתון, כי יש לנו זמן. בעקבות זה גם הפד קבע את זה בחוק, אבל הבנקים עצמם, אתה יודע כמה הם מחזיקים כסף קש ביחס למה שאנחנו מלווים להם או מחזיקים שם? לדעתי סדר גודל של 10%. 10% זה המספר. הם מחזיקים ביחס להתחייבויות שלהם. אז זאת אומרת כסף קש, 10%. זאת אומרת אם אני לדוגמה מחזיק מחר 1,000,000 שקלים בבנק, כמה יש לי? 100,000 שקל. 100,000 שקל. עכשיו, אם אני מחר רוצה לבוא ולקחת את כל 1,000,000 שקל, הם יוכלו לתת לי, כי הם לוקחים את זה מכל הקש שיש להם, הקשר הרבה יותר גדול ממה שיש לזיו. שלהם, אבל הם לא ערוכים למשיכות המוניות. אז זה מה שקרה ב-1929. אגב, הסיפור ההיסטורי של הדבר הזה, זה סתם שתכיר, אני קצת יצא לי לקרוא ולשמוע כמה פודקאסטים וגם לקרוא קצת ספרים. היה בנק אוף אמריקה, כך קראו לו, הוא לא הבנק האמריקאי, אבל בנק אוף אמריקה של יהודים, והיה איזה סיפור קונספירציה שהם מעלו בכסף, ואז כולם רצו לבנק ולא היה להם כסף להחזיר, כי שוב, הם החזיקו רק עד 10%, שם עוד היה אפילו פחות, וכולם ידפקו על הדלתות, ולא היה. לא היה, והבנק הזה קרס, והשמועה התחילה להיות מופצת, ובעקבות זה עוד בנקים, ואנשים פשוט התחילו לרוץ לבנקים, כי הייתה שמועה שאין כסף. ואז מה שקרה זה שאנשים איבדו את האמון בבנקים, ואז קרסו שליש מהבנקים בארצות הברית, ובעקבות זה תראו איזה גלגול מטורף זה עשה לכל העולם, אותה ריצה של אנשים אחוזי אמוק. וברגע שאנשים איבדו את האמון בבנקים, הם בפועל איבדו את האמון במערכת הבנקאית ובכסף, ומה שזה קרה, וזה גרם בסוף לאינפלציה מאוד מאוד גדולה, אבל הרעיון הוא, לפני שאנחנו נדבר על אינפלציה, זה יהיה בפרק הבא, אז מה שזה גרם פה זה לאי אמון מאוד מאוד גדול של התושב, של האזרח, במערכת הבנקאית ובכסף עצמו, ובעקבות זה המערכות עצמם קורסות, וזה מייצר פה גלגול מאוד מאוד גדול. אגב, בעקבות זה באמת הקימו את הבנקים המרכזיים, את הפד, את בנק ישראל, והיום המדינות מחזיקות את הבנקים שלהם. אגב, אם אתה רוצה לראות הבעת אי אמון, מה זה המטבעות הדיגיטליים? מטבע דיגיטלי זה בעצם, המחיר שלו נקבע לפי ביקוש והיצע, אבל הוא הבעת אי אמון משמעותית בשלטון ובבנק המרכזי. הוא אומר, עזוב, אתם לא רלוונטיים, אני לא מאמין בכם. אנחנו קובעים מטבע גלובלי, אנחנו נקבע אותו לפי ביקוש והיצע, וזה העולם החדש מסתבר, שאנחנו יותר לא מאמינים בכם. לא מאמינים במערכת. זאת אומרת, אם יש לנו את השטרות שבנויה על אמונה, פתאום אנחנו רואים לאט לאט שפתאום המטבעות החדשים, העתידניים,
אומרים, אנחנו לא מאמינים בכם. זה מטבע העם. ולכן המטבעות הדיגיטליים הם בעצם איזשהו חלון לעתיד. אגב, אנחנו נקדיש לזה, דיברנו על זה גם בינינו, אנחנו נקדיש לזה פרק שלם, כנראה שגם נביא איזה מומחה בעולם הקריפטו, אבל באמת אפשר לראות גם בתקופה האחרונה, אנחנו מדברים היום ה-28, נכון? זה היום ה-28 ליולי, זה זמן ההקלטה של הפרק, אנחנו רואים שהביטקוין הולך וגדל וגדל וגדל, כי אין קריאה, לא קוראים עוד מטבעות, זאת אומרת, אין עוד הדפסה, נקרא לזה המלאי מוגבל, מה שנקרא. זה קצת מזכיר את תקן הזהב, אם אני רגע חוזר אחורה. שאלה, אני לא קונספירטור, אני לא יודע לאן זה הולך, ואני לא יודע מה העתיד של זה, אני גם לא מספיק מבין בזה. אני אשמח כן שנביל פה איזה מישהו שנקה אותו כעת המומחה. אבל זהו, זה קצת לגבי הדבר הזה. בוא, אז אנחנו רגע, אם אני שנייה צריך להתחיל לסכם את הפרק, דיברנו קצת על מערכת של תן וכך. דיברנו על מערכת של תן וכך, על סחר חליפין, תתן לנו רגע עוד פעם בשתי מילים על מה היה בעבר, ואז לאן הגענו היום. כן, אנחנו התחלנו למעשה ממסחר בסחורות, אחרי זה בעצם אנחנו עברנו למטבעות, אחרי זה אנחנו עוברים לשטרות שמגובים במתכות, ואחרי זה אנחנו עוברים לשטרות שמגובים באמון, ובסוף אנחנו מגיעים למטבעות וירטואליים של לא מגובים באמון בכלל, אלא דווקא אמון של האנשים במטבע. דרך אגב, אם האמון של האנשים במטבע ייפגע, אז גם המחיר של הדבר הזה ייפגע, כי יהיה יותר היצע מאשר ביקוש. זה הסבב, זה מעניין אגב, אתה יודע, אני רגע אומר, זה אמירה קצת, זאת אומרת, הפיאט, אני מזכיר רגע, השטרות שאנחנו מכירים היום, שטרות פיאט, דולר, יורו, שקל, איזה שטרות שמגובים באמון במערכת הבנקאית ובשלטון. במערכת הבנקאית ובשלטון, כשאנחנו מדברים היום על מטבעות דיגיטליים, של מערכת האמון במטבע עצמו. כן, במעשה, אני מאמין שיהיה לזה ביקוש. זה האמונה. ככה פשוט. אין נכס בסיס מאחורי זה. אין ממשלה, אין בנק שנהל את האירוע הזה, יש פה איזשהו כסף שאני מאמין שיהיה לו ביקוש. ואני מאמין ויודע שהמלאי הוא מוגבל. זהו. אגב, גם הוא אגב בהשוואה, אם אני רגע אומר, הוא בהשוואה לדולר. זהו, גם הוא בסוף מתומחר בדולר. היום כבר אתה יכול לקנות את הביטקוין, בעבר היה ענק קר וענק חם, והיה יותר קשה לעשות את זה. היום אתה יכול לקנות בהוצאה שצמודות לביטקוין, למרות שבסוף הם לא קונות את הביטקוין, הם חוזים עתידיים. מתחיל כל המסחר, השיטות מסחר מופעלות על המטבע הזה, אבל בסוף אתה קונה אותו בדולר. שזה מצחיק, כי אתה אומר אין לי אמון בדולר, בסוף אני קונה אותו בדולר. כן, אבל אתה אומר, כל עוד אתה לא אמרת אותו לדולר, אז עדיין לא חזרת למערכת הישנה. הוא עדיין נמצא במערכת החדשה. אפשר לקנות היום חלב עם ביטקוין? זה כאילו משהו ש... לא, עדיין לא. זה מעניין, זה מעניין. אני לא רואה את עצמי מעביר את הטלפון. אבל לך תדע, בהמשך הדרך. אם זה יהיה השפה העולמית, דרך אגב, אם זה יהיה מטבע עולמי, זה יהיה יותר קל להתנהל. זה מעניין מאוד, זה מעניין מאוד, זה נקודה למחשבה שאני מעלה פה לכולנו. אז תראו, אז באמת כמו שליאור אמר, אני רגע אורז, אז דיברנו באמת על הסחר חליפין, מה יש לי, מה אין לי, וככה אני מחליף. הראינו את הקושי בעניין הזה, ואת ההפיכה של העולם לעולם גלובלי, אני מדבר על 150 שנה אחורה, ואז עברנו לתקן הזהב, אל מול המתכות, היה תקן של זהב, כסף, נחושת, ואז לתקן הזהב הכללי, למה הוא לא הצליח לאורך שנים, ומתי הוא עבר לתקן של זהב אל מול דולר, בעקבות זה גם היה את הנפילה לחלוטין של תקן הזהב. אגב, יש שם אמירות שאולי כן צריך לחזור לזה, יש גם שיח על זה בעיקר בבריטניה, מעניין אם אתם רוצים קצת לשמוע על זה או לקרוא על זה, ואז ב-1971 היה באמת את הסופי, אין יותר תקן זהב, עברנו לפיאט, מערכת של אמון במערכת הבנקאית ובשלטון, כמו שאמרת, ובאמת לאחרונה אנחנו רואים בשנים האחרונות את העניין של המטבע הדיגיטלי. זה עד פה פרק ראשון. בפרק הבא אנחנו הולכים לדבר על אינפלציה, על דיפלציה, על סטאגפלציה, נורא קשה לי המילה הזאת. ובעקבות זה אנחנו גם הולכים לגעת, בהמשך אני אומר לכם לאן אנחנו נגיע על השקעות, אנחנו נדבר על מניות, אנחנו נדבר על אגרות חוב, קונצרניות אל מול מדיניות, ומה זה סוגי השקעות, ואיזה כלים יש לנו, ולמה וכמה, ונדבר על עוד מקרו-כלכלה ומיקרו-כלכלה, ושהמילים האלה בעיקר לא יפחידו אתכם. תראו, בסוף הפודקאסט הזה הוקם מתוך מחשבה שאנחנו מרגישים חובה, תקן אותי, זה אפילו לא צורך, זה ממש חובה לגרום לאנשים לדבר קצת יותר את השפה של הכסף, לכן גם קראנו לזה קשטוק. אני חושב אני לוקח את זה להתחלה, כשאנחנו דיברנו לראשונה, או בוא נאמר שהכרתי אותך לראשונה, אז מעבר להיכרות הראשונית, דיברת קצת על נושא כלכלי שלך, על ההבנה שלך שאתה נמצא במקום שהוא נדרש בחינה. וכשהתחלת לחשוב על זה, הבנת שאתה לא יודע, זאת אומרת, אתה רוצה ללמוד ולחקור. הלימוד עצמו יש לו ערך עליון, כי ברגע שאתה יודע, יש לך יותר ידע, קבלת ההחלטה היא הרבה יותר מגובשת, ולא ניתנת לשינוי, או ניתנת לשינוי בשינויים
מהותיים, סתם לדוגמה, כשאתה מרוויח $500 בקזינו, זה לא $500 שהרווחת בעבודה קשה. $500 בקזינו, הוא הולך לאיבוד כמו כלום, $500 שאתה עובד בעבורו, אז יש לו ערך לדבר הזה. אותו דבר כשאתה משקיע במניה, אם אתה מקבל טיפ על מניה, והמניה הזאת פתאום יורד ב-20%, אתה תשבר ותמכור אותה. אבל אם אני אתן לך הסבר על המניה ועל החברה ועל כל הפעילות שלה, כשהיא תרד ב-20%, אולי תשקול להגדיל את ההחזקה. זאת אומרת, לידע יש משמעות מאוד מאוד חשובה בקבלת ההחלטה והחזקתה לאורך זמן. אני כן אגיד גם משהו על הידע, אם אנחנו ככה לקראת סיום, זה ככה ממני, מההדיוט, שפחות בא מעולם הפיננסי, היום אני חושב שאני קצת מבין יותר, אבל זה בעקבות הידע, אני יכול להגיד שהאמירה שלי, ואולי אפילו נחתוך את זה ונשים את זה כהתחלה, תראו, אני פחדתי מכלכלה ומכסף, זה תמיד הפחיד אותי, תמיד נראה לי גדול, של, אתה יודע, השחקנים הגדולים, הגדולים שהם ידעו את זה, שהם יתעסקו בזה, וזה תמיד נראה לי הזיו הקטן, הוא לא מבין בזה, והמילים האלה שדיברו לי מעל הראש, אינפלציה, וכל מיני ETFים, אני זרוק בכוונה, אתה יודע, name dropping, ETF, אל מול אג"חים, ואני יכול להגיד לך אפילו שפעם זרקו לי כמה רמת סיכון אתה רוצה, ואני לא רוצה להסתכן, שאני אסתכן, ועוד שאלו אותי כמה רמת סיכון אתה רוצה לילדים של, אני לא אסתכן את הילדים שלי בשום הון שבעולם, כל מיני מילים כאלה שגרמו לי לפחד, וכשגורם לי פחד, אני בעיקר לא, אני כאילו נמנע. אתה לא עושה. אני במניעה, ואני מגן על עצמי כדי לא לדעת, עד שהבנתי, שמו לי על הכתף לפני כמה שנים, אמרו לי, חביבי, אתה חייב לדעת. ואז הבנתי שאני לא יודע, כי אני מפחד. וכל המטרה שלנו פה זה להוריד לאנשים את הפחד, לתת להם קצת יותר ידע, שיבינו מה כוחות הכלכלה והשוק, ובעקבות זה שהם יוכלו לקבל המלצות. כן, אני אגיד פה רגע ונסיים דיסקליימר, שום דבר שאנחנו אומרים פה, הוא לא נועד להמלצה. אנחנו מדברים פה כשיחת סלון, אני מבחינתי אתם פה זבוב על הקיר. המטרה שלנו זה בעיקר להנגיש ידע, וגם כשנדבר על מניות וננתח, ונדבר גם על שמות גדולים, וורן באפט, ומה שאתם רוצים, מנגר ו-whatever, הכל יהיה כסקירה, כשיח, כלמידה, שום דבר מפה הוא לא המלצות. זהו, עד פה קשטוק, הפודקאסט מבית תמורה, ליאור, היה לי מה זה כיף, ומפה אנחנו הולכים להמריא, מקווה שנהנתם, תגיבו לנו, וזהו, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.